בלוני לינק, הולכים על זה בכל הכוח. מנפחים. זה הגודל. גובה סטנדרטי לקיר בלוני לינק, מינימום, ולא מקסימום, אבל המינימום זה 10 בלונים בגובה. יש בלונים כאלה 18 אינץ', שזה מדהים, שזה חוסך לכם המון עבודה, ואולי גם המון חומר. כי על כל, אני אסביר את זה אחר כך, אבל על כל צמד לינקים אני צריך 5 אינץ' רביעייה, כמו שעשינו בעמוד. שהם גדולים יותר, אז כל 2 זה 1. אז זה חוסך את העבודה בחצי. טוב. טוב, יש לנו פה 10 שזה 5 זוגות, עוד 7 שורות, אותו גודל. כשאני מנפח קיר בלונים, אני בוחר מבחינתי רקע. כל עיצוב שאני עושה, אני חייב לבחור את הצבע הבסיס שלי. לצורך העניין, אתם זוכרים שניפחנו בלון ורוד ובלון סגול ספירלי? לצורך העניין עכשיו לקוח בא רוצה לבריטה בצבע ורוד, לבן וזהב. סתם דוגמה. ויש לנו 4 בלונים, נכון? אז מה אני עושה? יש לי צבע שאני חייב שיהיה כפול, נכון? הבנתם אותי? לצורך העניין יש לי 4 בלונים, 3 צבעים. צבע אחד חייב להיות כפול. עכשיו, אותו דבר בדברים האלה, וזה פחות משנה כי זה גושים, אבל גם פה אני יכול להצמד לצורך העניין צבעי עץ. אז אני אקח את החום והירוק כמאסטרים, וכל השאר הייתי שם אותם ככה כדרך אגב. לכל אחד יש תפקיד. הבסיס זה הבסיס, שבלעדיו אנחנו, זה כמו גם במוזיקה, יש את הבאס שהוא נותן את כל הבסיס, ויש את הצלילים ברקע, והצלילים ברקע בלעדיהם אי אפשר, וגם את הבאס בלעדיו אי אפשר. זה אחד משלים את השני. כאן, כשאני עושה בסיס אדום, זה אומר שהקיר שלי הולך להיות אדום, אוקיי? וכל השאר הם כביכול נותנים את הטאץ' ואת היופי. אז אם אני עושה רקע אדום, אני חייב לצורך העניין, אני רוצה שיהיה לי בלון כסוף גם, מאחורה אני נותן אדום. למה? כי הרקע שלי אדום. אז זה לא יהיה יפה שיהיה לי פה כסוף, ואתם רואים כאילו כסוף מאחורי הקלעים. מה הוא עושה שם? אתם תראו את זה אחר כך, כשנסביר את זה, וכשהקיר יעמוד, תראו כמה שזה מפריע בעיניים המקצועיות, במיוחד למי שאוהב לחפש את האחורים הקטנים. דוגמה, עכשיו זה אדום שהוא לא 12 אינץ', זה 18 אינץ'. מה אני עושה? אני לוקח אדום רגיל ומנפח ככה. עגול, את זה לא אכפת לי, בגדול זה הגודל המינימלי, וככה אני רוצה את זה. עוד דוגמה. כשהקיר יהיה מחובר, אני אצטרך להכניס את זה בין כל האחורים שיש לי, ואז אני יוצא פה מציאות שהכל אדום, אפילו המאחורה שלו, ויש לי פה נקודה כסופה. בסדר? אז ככה, אני צריך 6 כאלה. חבר'ה, מנפחים שתגדלו עגול, זה מאוד יפה. 40 כאלה. 20 כאלה ו-15 כאלה. קיר בלונים מאוד דומה לטכניקה של השמיכה שלך. מגניב, רק בצורה שונה. שימו לב. יש לי זוג בלונים ארוכים, יש ערבולים. אני עושה X ראשון. הכל תמיד לאותו כיוון. X ראשון זה 1, 2, 3. פה מישהו עשה בבקשה 8 במקום 10.
לב. שיהיה לנו ברור. נזיז את כל אלה שלו. יופי. אני חיברתי כאן 3 סיבובים. ממשיך. עם זה אני לא עושה, אני עושה עם זה. 1, בדיוק. 2, 3. למה כל כך הרבה? לפעמים בחיבורים זה מסתובב לכם, וסתם בשביל סיבוב אחד זה יתפרק, זה מעצבן. עוד הפעם. 1 כן, 1 לא. 1, 2, 3. 1, 2, 3. כי את לא יכולה 1, את לא יכולה לחבר את שתי אלה, אין מצב. 1, 2, 3. אתם רואים מה שאמרתי למה 3? מהסיבה הזאת. הנה, זה מסתובב לבד. עכשיו אנחנו עושים ככה לשאר. תבינו שאפשר לעשות קירות שלא נגמרים הדבר הזה. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 3. שימו לב, אני תמיד הולך לאותו כיוון. יופי. מה שנשאר לנו זה לחבר ביניהם. אני פורס אחד ליד השני. שימו לב כמה שזה קל. בינתיים היה קשה משהו, רק לנפח. תוך 10 דקות הקיר הזה מוכן. יופי. שימו לב. אני יכול לחבר עם קשירה, אבל אני יכול לחסוך את זה. איפה שיש לי כביכול צמד של זוגות שאני יכול להגיע אליו, כאן יש לי חור, אני לא יכול לחבר. כאן אני יכול לקשור, אבל במקום לקשור, מה שאני אעשה, כדי להרוויח זמן ומהירות, אני אכניס את זה מכאן, ואני אלפף, וזה גם מתחבר וגם הרווחתי חיבור אדום. נעשה ככה. אותו דבר, נכניס את זה מפה. עושה סיבוב. יש לי פה רביעייה. יש לי רביעייה שאני יכול לקשור כאן. פה אני לא יכול לחבר כלום. מה אני אביא? אין אפשרות. אז רק פה. זה או שאני קושר ויש לי את החור הלא יפה הזה, אז אני גם צריך גם לחסות אותו וגם לקשור אותו. ברגע שאני מחבר את שני אלה בהצלבה, הרווחתי את כל היתרונות והכי פחות זמן. שימו לב, מכניס את זה מפה לפה, מעלה חזרה ומוריד חזרה, וזה מחובר. שימו לב שהרקע האדום, תחשבו שהוא היה כסוף, איזה מציק בעין זה היה בתור קיר עם רקע אדום. אוקיי? פה בסוף אנחנו קושרים כל זוג. הנה אני קושר פה זוגות. זה יכול להיות קיר כזה, הוא עוד לא גמור. הוא עוד לא גמור, למה? אני לא אוהב את זה. הוא ריק מדי. איפה פה? מה זה הקשירות האלה? הבנתם למה הוא לא פרפקטו ולא סתם יש לנו את אלה? עכשיו, בגלל שזה כבר ככה, אני אראה לכם את זה בצורה כזאת. איפה שיש לי חורים גדולים, אני שם בלונים גדולים. למה? כי אם אני אשים קטנים וגדול הוא ייפול לי, וגם יהיה רווחים וזה לא יראה יפה. לכן ביקשתי שהבלונים שאנחנו נשים הגדולים יהיו עם גודל נורמלי, שכשאני אכניס אותו, הוא יהיה קצת בלחץ והכל יהיה בסדר. זה אחד. כמובן, אתם יכולים לעשות מה שבא לכם. שקופים נצנצים, לרשום פה דני, מה שלומך, הכל. גדול גדול, הכל טוב, יפה מאוד. איפה שקטן, מה זה קטן? זה הקשרים האלה שבעצם לא חיברנו, שהם היו כבר מחוברים שעשינו את ההצלבות. איך אני מכניס אותם? אני לא חייב לעשות ליפוף, זה מספיק לי.
עוד הפעם נראה לכם. הנה, תסתכלו. אני מבין שאתם לא צריכים אותי, לכו על זה, תפוצצו את הקיר. פיניש קטן, יש לנו פה זוגות שהם רק כסופים. אני שם אותם פה, לאורך כל הריבוע, סליחה. זה יוצא אחד כן, אחד לא. עכשיו תסתכלו איך זה נראה תמונה ככה, שרק זה עליכם. מגניב, חבל על הזמן. איך מחברים? קודם כל זה הדבר הכי קל. לקחת את הדבר הזה, להעריך אותו בקטנה עם איזה משהו, לא משנה מה, ותופס את זה. לא יראו את זה גם אפילו, אופה, אני רואה שזה אפילו יוצא לי מהבלטה, אבל לעשות כזה דבר. תסתכלו, תופס את זה ומלפף, אפילו לא צריך לקשור. אותו דבר פה. רגע. לא נורא שרואים מקל כזה קטן. למה? כי בדרך כלל שמצטלמים עם דבר כזה, אנחנו במרכז. והיופי שאת לא רואה משהו אחר חוץ מהקיר. זאת אומרת שזה פה גם ככה בסוף. אפשר מה שאתם רוצים ועוד משהו יפה. אם זה בבית, אפשר לנו את שתי הקליפסים המגניבים שדיברנו עליהם. נקודה פה, נקודה שם, הכל בסדר, פיקס 100 שנה. בסדר?